השנה אנחנו החלטנו להקדיש את מטס אל על לגלעד שליט, לרון ארד, למשפחות השכולות של מערכות ישראל ונפגעי הטרור ולמשפחות השבויים והנעדרים. בעינינו הדבר הזה הוא משמעותי, והקבוצה הזו הייתה קבוצה שהקריבה את כל מה שיש לה. המאבק על הקיום שלנו פה בארץ הזו הוא ממש לא מובן מאליו. הוא עקוב מדם, הוא היה עקוב מדם, ולצערנו גם היום הוא עקוב מדם. ובעינינו הסמליות שבמטס הזה, והאמירה למשפחות שאנחנו כולנו איתכם, היא מהותית. הצוותים שיטיסו את המטוסים מצדיעים לכם המשפחות, מצדיעים בשם אנשי אל על על הקרקע, באוויר, בארץ ובעולם. ואני מרשה לעצמי לומר שגם מצדיעים בשם כל אזרחי מדינת ישראל. ואנחנו פשוט אומרים לכם, אנחנו כולנו איתכם. איך את מרגישה היום שתטיסי את המטוסים שלנו מעל שמי מדינת ישראל? גאווה גדולה, גאווה גדולה להיות במטס הזה של המוביל הלאומי של מדינת ישראל ביום הולדתה 63. מאוד שמחה להשתתף, ויש פה גם קברניט ותיק לפני פרישה, וזה כבוד גדול להיות חלק במטס הזה. ובכן, יום העצמאות למדינה, את מטיסה היום מטוסים יחד עם הקברניטים של חברת אל על, מטוס אחד יוקדש לחללי מערכות ישראל ופעולות האיבה, מטוס אחד שאנחנו לעולם לא נשכח את רון ארד, ואנחנו לא שוכחים את החייל השבוי גלעד שליט. איך את מרגישה? ליבי עם המשפחות השכולות ועם משפחת ארד ושליט. ואני באמת מקווה שבמהרה נצליח להשיב את גלעד שליט ואולי גם עוד את רון ארד אלינו חזרה. יפה, חיוך כולם. זהו, תודה רבה. חיוך.
כן, שאתמול שעור. יאללה, אולי מי שישפץ את תל אביב סוף סוף.